תוכנה ללימוד ותרגול דקדוק אנגלי. תוכנה מעולה המכילה מאות רבות של תרגילי דקדוק אנגלי פתורים בכל הנושאים המופיעים בתוכנית משרד החינוך. מהנושאים הפשוטים כגון have, has, is, are, am, יחיד רבים, עבור דרך כל הזמנים מהפשוטים, הווה פשוט, עבר פשוט, עתיד פשוט, הווה פשוט ממושך, ועבור לזמנים מורכבים כגון present perfect simple, present perfect progressive, past perfect simple, past perfect progressive, ונושאים נוספים כגון דיבור ישיר ועקיף, מודלים, conditional, passive ועוד ועוד ועוד. לכל נושא דקדוקי יש הסבר בעברי שבלחיצת כפתור ניתן לראות אותו תוך כדי תרגול או לפני או אחרי התרגול. ניתן להשתמש בתוכנה בבתי הספר היסודיים, בחטיבה ובתיכון במידה ובתיכון לומדים גם דקדוק. ניתן ללמוד ולשנן את הנושאים הדקדוקים שנלמדו בכיתה ואו להתכונן למבחני בית הספר. התוכנה עזרה למאות ילדים להבין את הדקדוק טוב יותר, להתקדם מהר יותר ולקבל ציונים טובים יותר. כל זה במחיר נמוך שווה לכל נפש. רכוש את התוכנה ותענה ממנה אתה ושאר בני משפחתך. להלן הסבר והצגה של התוכנית. יש לנו את המסך הראשי ובתוכו עם סימנים, עם מחסנית, עם מגבלת זמן, ניסיונות משחק. עם סימנים מסמן לתלמיד את מספר האותיות של התשובה, כמובן זה קל מאוד. עדיף אם הילד יותר חזק יעבור לבלי סימנים, אם הוא חלש שיעבוד עם סימנים. במקרה הזה נעבור לבלי סימנים, ללא סימנים. יש לנו אפשרות לעבוד, כמו שאמרנו, עם מחסנית, כלומר מחסנית המילים שאיתם, זה המבחר שלנו לפתרון התרגיל. זה לילדים יותר חלשים עם מחסנית, יותר חזקים ללא מחסנית. עברנו למגבלות זמן. אם הילד כבר פתר את התרגילים בלי מחסנית ורוצה אתגר יותר גדול, הוא עובד עם מגבלת זמן מדקה 1 ועד 20 דקות. במקרה בדרך כלל אנחנו, אם הילד מהיר, נעשה ב2-3 דקות, אם הכי מהיר לדקה, אבל בדרך כלל אפילו ב5 דקות. נעשה עכשיו בלי מגבלת זמן, ללא מגבלת זמן, ונעבור לניסיון משחק. אפשר ניסיונות, הכוונה הניסיון היא שכל תרגיל, כל תשובה בתוך שיעור, בתוך פאטרן, כלומר נושא דקדוקי, מקבל כך וכך ניסיונות כדי להגיע לתשובה הנכונה. אם אנחנו לא מצליחים בכל הניסיונות, המחשב אוטומטית נותן לנו את התשובה הנכונה. התשובה הנכונה מסומן בכחול, התשובה הנכונה מסומן בוורוד. בדרך כלל ניתן 2 ניסיונות. אם התלמיד רוצה לבחון את עצמו כמבחן בית ספר רגיל, הוא עושה ניסיון אחד. עשינו 2 ניסיונות. יש לנו כאן את כל הפאטרנים, כל נושאי הדקדוק האנגלי שדיברתי עליהם מקודם, פרזנטיבי, פרסיבי וכו' וכו'. לכל פאטרן כזה ישנם הרבה תרגילים. לדוגמה, לנושא מספר 1 ישנם 50 תרגילים, 50 שיעורים. בתוכם ישנם הרבה שאלות, כלומר זה כמות חומר גבוהה וגדולה מאוד. אנחנו נבחר במספר 17, שזהו present progressive positive. נבחר בתרגיל מספר 2, למלות את הוורב, להוסיף אליו את ה-ing. הכנסנו אותו. עכשיו יש לנו את התרגיל עצמו, כתוב עליו sit, lie, become, stay, cry וכן הלאה, ולאו צריך להוסיף את ה-ing. נניח שאנחנו לא זוכרים, לא יודעים. אנחנו הולכים לעזרה, לוחצים על העזרה, מקבלים את העזרה, את הרישום של העזרה, וקוראים כל מה שקשור present progressive positive. קראנו, סגרנו את העזרה, נכנסנו לתרגיל. קראנו sitting. עם 2 T לפי הכללים, Enter, יפה, ציון טוב, יצא לי בסדר כחול. אולי אני לא זוכר, אני חוזר לעזרה, או שלהפך, נניח שאני חושב שאני יודע, כתבתי L-I-I-N-G במקום לכתוב L-Y-I-N-G, לוחץ Enter, טעיתי. אומר, טוב, צריך לגשת לעזרה. נכנס לעזרה, פונה לסוף, כתוב, מספר 3, יוצא מהכלל המילה מסתיימת ב-IE, כאן ה-IE הופך ל-Y, ולאחריו מוסיפים ING, למשל, ליין. אוקיי, אני כבר יודע, סוגר, מוחק את מה שכתבתי, וכותב L,
Y-I-N-G, לוחץ, יפה, וכן הלאה ככה ממשיך. יש לי אפשרות לשנות צבע, אם אני רוצה לחיצה, אני יכול לקבל איזה צבע שאני רוצה, כרגע אני מבטל את זה, ואני יכול או לגמור את התרגיל על ידי לחיצה ולעבור לתרגיל חדש, או לצאת מהתוכנית לגמרי. למטה כתוב הנושא שבו אני עובד, present progressive positive, ומספר השיעור, מספר 2. לחצתי כרגע על תרגיל חדש, ושואלים אותי האם אני רוצה להתחיל תרגיל חדש, אני אומר כן. קיבלתי ציון 20, כי לא גמרתי את הכל, וכתוב לי הערה, מדוע לא תתרגיל, תעשה זאת טוב יותר. אני יכול או לחזור לעוד תרגיל, או לצאת נוכחים. אני חוזר עוד פעם לתרגיל אחר, או שאני עושה את אותו תרגיל אם אני רוצה, פשוט לוחץ, ואני מקבל אותו, אני יכול להתחיל, או אני רוצה תרגיל אחר. למשל את התרגיל הזה, ומה יש בתרגיל הזה? אני צריך להוסיף גם ISRM וגם את ה-ING. נניח ששוב אני לא זוכר, לוחץ על עזרה לתרגיל, מסתכל, קורא את ההסברים, גמרתי, סוגר, הולך לתרגיל. נניח שאני יודע, צריך להיות going. כותב going, לוחץ enter, תרגיל טוב. is fixing, התבלבלתי, כתבתי 2x במקום x1, שגיאה, או שאני הולך לעזרה לתרגיל, או אם אני נזכר, אני מוחק, כותב עוד פעם is, כותב fixing, לוחץ enter, תרגיל טוב, מתקדם וכן עד שגומר את כל התרגילים. זוכרים? כאן יש לי שתי אפשרויות לכל אחד מהריבועים שאני מקבל כאן. כל אחד 2, כי קבעתי שתי אפשרויות. אם אני אקבע יותר, גם כתוב לי דרך אגב מספר הניסיונות למשחק, כתוב ללא סימנים, לא מחסנית, כל מה שהחלטתי מראש. כתוב לי, גמרתי, יוצא מהתרגיל, נניח שאני לא רוצה להמשיך. קיבלתי תרגיל, אני יכול לחזור את עוד תרגיל, אני לא חוזר כרגע, יוצא מהתוכנית. ובזה הסתיים ההסבר.